אחד הדברים שזכו לי עד היום, טוב שנחרד בזיכרוני, זה כשהגענו ליום כיפור ברדון. מספר היהודים הבודדים שנשארו ברדון, התאספנו בביתו של משה דוידוביץ', זקן העיר. באנו לביתו להתפלל את כל נדרי לפני התפילה. ואז התאספנו לתפילה, ולא היו בעלי תפילה, שליחי ציבור. בגלל זה אני הייתי, הנער צעיר, גם שליח הציבור. ואני זוכר שהגעתי לאחד התפילות שצריכתי לבקש רחמים, להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. ואז על מי יכולתי להתפלל? על אמי, אבי, אחי הקטן. לא יכולתי להמשיך בתפילה. התפילה הייתה מכל הלב. ובאמצע פרצתי בבכי, הייתי מוכרח לצאת הצידה. לא יכולתי להמשיך בה. זאת הייתה תפילה אמיתית. ידעתי שלמי להתפלל.